יום חמישי בשכונת התקווה דרשתי דרשה על אבא. דרשתי דרשה על כיבוד הורים. ואחרי הדרשה הזו קיבלתי, אני לא אדמיין אותך, אבל מעל 100 פניות של האבא ומעל 100 פניות של הורים מאוד כואבים. הפנייה הכי כואבת שקיבלתי זה היה אבא שגידל ילד מגיל קטן, ממש מקטנות. ילד שלו שלו. ילד שהמשפחה שלו לא רצתה לגדל אותו. והוא לקח אותו. והוא גידל אותו. והוא פינה לו חדר. וכשהוא בנה בית, הוא בנה לו חדר. ושילם על הבתי ספר שלו. והלביש אותו. זה אבא שהיו לו עוד ילדים משלו. ולעולם לא נתן לילד הזה להרגיש שונה מהילדים שלו. אלא אפילו הילדים שלו היו אומרים לו שנראה שאתה אוהב אותו יותר מאותנו. בתי ספר, לימודים, אפילו חיתן את הילד הזה, השקיע בו כספים, קנה לו רכבים, שמר עליו מכל משמר. בימים שהילד הזה עבר משברים נפשיים, האבא הזה היה שם בשבילו. האבא הזה גידל אותו, חינך אותו, עשה אותו בן שלו. אמר, יש לי את הילדים שלי, אבל זה הילד שלי, לא פחות מאף אחד אחר. ואותו אבא כותב לי מייל ארוך ומבקש לדבר איתי, ואני מדבר איתו. ואני גם אומר לו, בשיחה, מה, כל מה שכתבת זה נכון? הוא אומר לי, זה לא גרם מטון שנתתי לילד הזה. הוא אומר שתבין ברמה ש... אשתי בבית לא רצתה אותו. העיפה אותו לא פעם ולא פעמיים כי הוא היה בעייתי. נלחמתי עליו, השארתי אותו. שמרתי עליו. אומר ויום אחד, הילד הזה גדל. ונהיה לו פה. וניתה לו עוצמה. כי כל מי שהכרתי לו וסידרתי לו את הסביבה, את החברים, את המשפחה, היום כולם יודעים שהילד הזה הוא הילד שלי. אומר, ואז הוא גדל, ואז פתאום נפלט לו, ופתאום הוא פגע בי, ופתאום עוד פגיעה, ועוד פעם, ועוד פעם, ושוב פעם. עד שיום אחד הוא צרח עליי, קילל אותי, השפיל אותי, את זה שנתתי לו חיים. הוא גמר לי את החיים. הוא אומר, בזמן שאף אחד לא רצה אותו, לא הסבא שלו ולא הדודים שלו, אני עזר, לקחתי אותו. נתתי לו לא פחות מהילדים שלי. כשאני מדבר איתו בטלפון הוא גם בוכה לי. אומר לי, אבל אז הגיע רגע סי, שהוא הרים על הידיים. אמרתי לו, ואתה הרמת עליו? הוא אמר, הרמתי לחנך, אבל אני עדיין אבא. הוא אומר, אבל הוא החזיר לי, והרים על הידיים. אחרי שהוא הרים על הידיים, אמרתי, זהו. ואז שאמרתי לו שזה נגמר כאן, אז ליד כולם הוא צעק, אם עוד פעם תעז להגיד מילה, אני גם אזמין לך משטרה. הוא אומר, מי? הילד הזה לא שלי שגידלתי. ואז עבר עוד יום ועוד יומיים ועוד שבוע ועוד שבועיים, ויום אחד, משום מקום, מול אשתי, הוא מבייש אותי. והוא קורא לי במילים של פודל וסמרטוט של אשתך. עד כדי כך שהוא השפיל אותי מול האישה שלי. אומר לי הרב, אתה יודע מתי הגיע השיא? שלא רק שהוא התרחק ממני, הוא גם לכלך אותי. זה ילד שסידרתי לו מקום עבודה ופרנסה. זה ילד שדאגתי לו מהצד שיהיו שם איתו, שאני לא נמצא שם בשבילו. זה ילד שנלחמתי עליו מעל 20 ומשהו שנה. זה ילד שאהבתי אותו לא פחות מאת הילדים שלי. זה אמר לי בשיחת טלפון אחרונה,
תרגיע אבאלה, תרגיע ומיד, כי מלא כמוך נמצאים בבית העלמין שחשבו שאין להם מחליף. הוא אומר, וכאן החלטתי שדי. אתה יודע מה אמרתי לו? אמרתי לו, יש אנשים שעשו הכל מהכל למען אנשים מסוימים, והם מעזים להגיד לך שיש לכולם מחליפים? אמרתי לו, תקשיב, תעצור מיד, תתנתק, תנתק ותחייך. תחייך, אתה יודע למה? כי עכשיו תסתכל מהצד ותמתין לראות מי המחליף שיבוא אחריך. תחייך, כי אם עשית הכל מהכל וזה מה שקיבלת, תחייך לראות איך יש את אותם אלה שסובלים אחריך. תחייך. יש הבדל בין פרה שחולבים אותה לפרה ששוחטים אותה. פרה שחולבים אותה, אסף ונדב, חולבים אותה כל יום. פרה ששוחטים אותה, שוחטים אותה פעם אחת. חלבו אותך 20 ומשהו שנה. תשמח שסוף סוף שחטו אותך, שאין יותר מה לחלוב ממך. ולגבי הילד שלך, תגיד לי, איך הולך לו בחיים? הוא אומר, הכל תקוע לו, הכל נחס לו, שום דבר לא זז לו. אמרתי לו, אף פעם אל תרגיש אשמה, כי אם יש רעה בביתו, זה על זה שהוא כפוי טובה. והוא השיב, רעה תחת הכי טובה שעשה איתו. תחייך. ימים יעברו, שנים יחלפו, ויום יבוא, והכפוי טובה הזה ייתן למישהו אחר לסבול ממנו ולצידו. ואתה, אתה תחייך, כי את אשר עשית ונתת, יש אחד שלא שוכח, זה הקדוש ברוך הוא. כפוי טובה אף פעם לא מצליח, וגם אם נראה לך שעכשיו הולך לו, זה כי השעה משחקת לו. לא כפוי טובה להשם, בטח לא כפוי טובה לבני אדם, כי זה השעה משחקת להם, ועוד תגיע השעה ותתהפך על ידם.